אני רוצה לחזור לדימוי של דסוסיר מהשיעור הראשון שלנו. זוכרים את לוח השחמט? בכל רגע נתון אין הבדל בין מי שעוקב אחרי כל שלבי המשחק לבין סקרן שבא להסתכל על המשחק ברגע קריטי. באותו הדבר על הלשון. אפשר להסתכל על הלשון ולראות את היחסים בין מרכיביה באותו רגע קריטי. ובכל זאת אפשר גם להסתכל בהשתנות היחסים הללו לאורך זמן. אתה מאחר לי, היה זבל. תאריך לי השיעור. תאריך לי השיעור. תגיד לפרופסורים שלך שצריך להגיע לעבודה בזמן. מה זה? בועז, שלום. אל תשאל מי אני ומאיפה אני מכיר אותך. אני חושב עליך הרבה. אתה מביך אותי מאוד לשבת בין העציצים ולכתוב לך מכתב, אבל אין לי אומץ ליותר מזה. אתה כתבת, נו? כן, אני. אני חושב עליך הרבה. יאללה, תפוס את הארון. תפוס. סובב. אל תדחוף. מה זה, גשם? מלכוש. יאללה, יאללה, זוז, רק הגשם הזה בסדר. שלום בועז, עכשיו צהריים. אני יושב בחדר העבודה. עוד מעט אשקה את העציצים. אני מגדל גרניום על עדן החלון במטבח, ויש לי יהודי נודד ועוד עציץ ענק של צמח שנקרא יוקה. שם מסעיר בעל צליל אינדיאני, אתה לא חושב? יוקה. בדרך כלל אני נשאר בבית, ורק לעתים רחוקות אני מתמלא אומץ ועושה דברים נועזים מזה, אבל למה להכביד עליך בתיאורים מביכים? כאן, בין כותלי הבית, שרויה עם מחברתי הטובה ביותר, הבדידות. הבדידות ואני אוחזים ידיים בחשיכה וצופים בטלוויזיה. הזמן הוא האויב הגדול, בועז. אין לו רחמים. אתה תבין את זה פעם. ואולי לא. אתה הרי תצא עוד מעט מהדואר. תתניע את מכונית הסוברו שלך, מודל 81, ותיסע לאוניברסיטה. ובהפסקה בין השיעורים, אתה תשתה קפה עם עוגת תפוחים, ותחייך לכל הנערות. ואחר כך תחזור הביתה לחברה שלך, שאוהבת אותך. ומי אוהב אותי, בועז? אתה תחבק אותה בלילה, ומי יחבק אותי? הנה, כבר כתבתי יותר מדי, אינני יכול לשמור את הסוד עוד. אני חושב עליך ללא הרף. כאן בתל אל אמרנה, שאגדת הנילוס, נתגלו בחורף 1887 לוחות חומר הכתובים בכתב היתדות האכדי. באימפריה המצרית של אז, שפת התקשורת הבינלאומית שהייתה נהוגה בין עמי המזרח התיכון, הייתה האכדית. אם תרצו, כמו האנגלית של היום. אם כן, מה יכולים לתרום לנו המכתבים שנשלחו מכנען על מנת להבין את השפה המדוברת של היום, העברית? מי יפענח את הסוד הטמון במכתבי אל אמרנה? פרופסור ריכלין. בועז. נו,
קיבלת תשובה על המלגה? בדיוק על זה רציתי לדבר איתך. חשבתי אולי אתה תוכל לעזור לי בנושא. אני רק הגורם הממליץ, אתה צריך לחכות בסבלנות. זה לוקח זמן. פשוט עדיין לא מצאנו דירה בירושלים, ואני צריך לדעת אם להתחיל לחפש ליד האוניברסיטה. בוא, זה לוקח זמן. קפה? כן, שחור, אחד סוכר. תודה, פרופסור ריכלין. בסדר? כן, אני רק עובר על חומר לבחינה מחר. אתה היית מתרגש מבחינות. בועז, המכונה הזו מפורקת לגמרי. אמרת את זה גם פעם קודמת. בועז, אני רוצה להגיד לך משהו. אני מחווה לך באוטו בכוונה, כי אני אוהב לראות אותך במוסך כמה שיותר פעמים. בועז, אתה רציני, שחרר קצת. מה זה הרצינות הזו? מרבשים לכם את המוח באוניברסיטה. חזי, תסתיימו שם ותמקו פה את המנוע. תבוא עוד יומן, תיקח את הרכב, בסדר?